כן, אז הדבר הבא הוא גל מנקס. כאמור, הוא גילה את עולם הטבעונות חודש לאחר שפתח עסק למכירת גבינות. לאחר מכן הוא עשה שינוי בחייו, וכיום הוא כמובן טבעוני ופעיל בעמותת ויגן פרנדלי. מחיאות כפיים לגל. שלום לכולם. לי קוראים גל מנקס, אני פעיל בעמותת ויגן פרנדלי, באגף ההסברה של העמותה. מה שאתם הולכים לשמוע היום זה למעשה גרסה מקוצרת מתוך סדנת אפקטיב. למי שלא מכיר, סדנת אפקטיב זו סדנה להסברה אפקטיבית שנותנת כלים איך להיות אפקטיביים יותר. ואני רוצה שדבר ראשון, תיקחו את הדקה הזו להסתכל על האנשים שנמצאים פה. אנחנו אמנם שונים אחד מהשני, אבל יש דבר אחד שמשותף כאן לכולנו, וזה הרצון למהפכה. ולא סתם מהפכה, כנראה המהפכה המוסרית המשמעותית ביותר שנחווה אי פעם כבני אדם. עכשיו, יש הרבה אנשים שבאמת מאמינים שבגלל שאורח החיים שלנו הוא כך נכון וכל כך צודק, אז זה רק עניין של זמן עד שהמהפכה הזאת יקרה. אז חבר'ה, צר לי לאכזב אתכם, אבל אין שום קשר. אין שום קשר בין הצלחתן של מהפכות לבין האג'נדה שהן באות איתן. אני רוצה להזכיר לכם שרק לפני 80 שנה, המפלגה הנאצית עלתה לשלטון כשכל מה שהיה להם להציע מבחינת אג'נדה היה שנאה, גזענות ופגיעה בכל מי שחלש ושונה. הסיבה שהם הגיעו לאן שהם הגיעו דרך אגב זה בגלל שהם היו מכונת הסברה משומנת. ומה שאני בא להגיד לכם זה שזה שאנחנו באים עם אג'נדה טובה זה נהדר, אבל כל עוד לא נדע לשווק את האורח החיים שלנו כמו שצריך, לא תהיה שום מהפכה. לא היום, לא מחר וגם לא בעתיד. ובגלל זה הכנסנו גם תכנים של הסברה לתוך הקונגרס הזה, כדי לתת לכל אחד ואחת מכם את הכלים ואת הידע, איך להיות המסבירים הכי טובים שאתם יכולים להיות. ודרך אגב, זה המון המון אחריות. אני לא יודע אם אתם מודעים לזה, אבל כל בן אדם שבוחר כן לצרוך מוצרים מן החי, אחראי באופן ישיר, בממוצע, למותם של 4,000 בעלי חיים. מה שזה אומר, זה שיש לנו כוח עצום בידיים. אם הצלחנו לשנות בן אדם אחד, ולו בן אדם אחד, הצלנו מאות אם לא אלפי בעלי חיים. זה מדהים. אבל יש גם צד שני המטבע. וזה שאם לא עשינו עבודה נכונה, אם לא היינו אפקטיביים, כל בעלי החיים שיכלנו להציל לא ינצלו. ולכן יש לנו אחריות כבירה כלפי בעלי החיים, להיות המסברים הכי טובים, הכי מקצוענים והכי מסורים שאנחנו יכולים להיות. אז לפני שנדבר על הסברה, אני רוצה לקחת שלב אחד אחורה, לדבר עליהם, על המסבירים. אז בואו נתחיל קודם לדבר עלינו, המסבירים. תראו, החלום הרטוב של כל אחד מאיתנו זה לגשת לאיזה אוכל בשר מושפע, לדבר איתו איזה 10 דקות, ופוף, לא רק שהוא נהיה טבעוני, הוא כבר עם מגפון בשבט בדרך להפגנה. אבל בפועל זה לא קורה. בפועל האנשים שאנחנו מדברים איתם הם לא איזה קהל שבוי שנמצא בתוך איזה מקום סגור ורק מת לשמוע את כל מה שיש לנו להגיד. בפועל האנשים שאנחנו מדברים איתם הם קצת אחרת, וגם עם כל הכבוד, גם אם הם היו בתוך מקום סגור ויש לנו את רשות הדיבור, רובנו לא סוחפים כמו גרי אורובסקי. ולכן אני לא יכול להיות מאוד ברוטלי איתכם ולהגיד לכם את האמת כפי שהיא. אם התוכנית שלכם היא לתבען אנשים תוך שיחה אחת, רוב הסיכויים זה שיכשלו. רוב הסיכויים שגרי אורובסקי ייכשל. אתם יודעים, מתוך 10 אנשים שצופים בהרצאה שלו, ההרצאה הכי טובה שיש, 9 אנשים, 90%, ממשיכים את חייהם כפי שהם. ולא משנים דבר. ואם הסיכויים שלא נמוכים, שלנו לא רק שהם נמוכים, הם קלושים. ואז נשאלת השאלה, אם זה המצב, האם יש לנו בכלל חשיבות? האם כאילו מה שאנחנו עושים שווה משהו? והתשובה היא חד משמעית כן, ואני אגיד לכם למה. כי התפקיד שלנו לא, הוא לא לתבן אנשים תוך שיחה, התפקיד שלנו הוא לשבור חומות, לשבור מעצורים. ומה הכוונה? כל בן אדם שהוא לא טבעוני, אבל חושב על טבעונות, יש לו מעצורים. אוקיי, זה סתם דוגמאות, ואני מניח שיש לכם עוד הרבה הרבה מה להוסיף. עכשיו, אני יכול לנסות לשבור את כולם ביחד, אבל זה יהיה מאוד קשה. אבל אם אני אעשה את זה בצורה מבודדת, אם אני אעשה את זה אחד-אחד, יהיה לי הרבה יותר קל. אני תמיד משווה את זה כמו לנסות לשבור קבוצה של ענפים, שזה יהיה מאוד קשה, לעומת ענף אחד, שזה יהיה קל, אוקיי? אז לצורך העניין, אם מישהו, סתם לדוגמה, בא ומדבר איתי על זה שחלב נותן סידן, ובגלל זה היא צריכה לשתות חלב, ואני עושה לה הסברה נכונה, אני מדבר איתה על זה שזה פשוט לא נכון, שזה גורע סידן מהגוף, ועל זה שבכלל כל מה שהיא צריכה נמצא במזונות מן הצומח. ואם שכנעתי אותה, אם עשיתי עבודה טובה, במודע או לא במודע, היא התקרבה לטבעונות. ואני מודע לעניין, לעובדה שכנראה מחר היא עדיין תשתה חלב פרה עם הקפה שלה, מהסיבה שיש עוד הרבה הרבה חומות שצריך לדבר. אבל הקטע היפה הוא, שברגע שאני שברתי חומה אחת,
ואז את שברת חומה, ואתה שברת חומה, והזרע החוק שם גם שבר, וכל אחד שבר חומה משלו, בסופו של דבר אנחנו נראה שינוי התנהגותי אצל אותו בן אדם. וגם הוא דרך אגב, קורה בהדרגתיות, זה יכול לבוא לידי ביטוי בצמחונות, זה יכול אפילו להיות במיטלס מנדי. ואני יודע שלכם זה נשמע כאילו, מה? זה כלום. אבל חבר'ה, זה המון. אני רוצה שתזכרו משהו, כאילו, יש לנו בעיה שהרבה פעמים אנחנו מסתכלים על כל העניין הזה כשחור או לבן. או שהבן אדם נהיה טבעוני וזה נהדר, או שכל השאר זה כישלון. וזה טעות, כי כל שינוי שהצלחנו להביא מצד אחד לכיוון טבעונות, זה אומר שתי דברים. זה אומר דבר ראשון שפחות בעלי חיים סובלים, שזה המטרה. והדבר השני, זה שכשהגענו לעוגן הנוסף, הדרך לטבעונות נהייתה יותר קצרה. כשמישהו נהיה צמחוני, שימו לב, שהמרחק לטבעונות נהיה יותר קצר, יש פחות חומות שצריך לשבור. וגם במבחן המציאות אפשר לראות את זה, שהרבה יותר קל לתאמן צמחונים יותר מכל קהל אחר. מה שאני רוצה שתיקחו מהנושא הזה, מהשיחה הזו, זה שכשמישהו נהיה טבעוני, זה לא עבודה של בן אדם אחד, זה עבודה של המון אנשים ששברו המון חומות, ואתם תהיו ביניהם. והכוח שלנו הוא ביחד. אם כל אחד ישבור את החומה הקטנה פה ושם ושם ופה, ולפעמים אתם לא תראו את פירות ההסברה שלכם, לפעמים אתם לא תראו את הבן אדם נהיה טבעוני מולכם, אבל לפעמים המשפט הזה שזרקתם עשה איזה סיבוב קטן, ואולי אפילו לא תכירו את הבן אדם הזה. וזה הכוח שלנו. אז אני רוצה לדבר על שבירת חומות. זה הדבר המרכזי פה. ונראה לי שהעיקרון הכי חשוב בכל הנושא הזה, זה לשים את עצמנו בנעליים של מי שמולנו. זה מאוד חשוב, חבר'ה. אתם יודעים למה? בגלל ששכחנו. שכחנו כמה זה היה קשה. שכחנו את הלבטים, שכחנו את הפחדים. שכחנו שאנחנו השתמשנו באותם התירוצים שאנחנו נלחמים בהם היום. הדרך הטובה ביותר כאילו לשנות דרכו של מישהו, זה לזכור שאנחנו יום אחד בעברנו גם היינו באותו מקום, שהלכנו באותה הדרך. זה לזכור שאנשים שמולנו הם לא מי שהם, אלא מה שהפכו אותם להיות, ויש עליהם אין ספור של מעטפות כאלה, של שקרים והתמכרויות והרגלים, ואנחנו כמסבירים, התפקיד האמיתי שלנו זה להוריד את השכבות האלה בצורה הרמטית, בצורה יפה, עד שנגיע לאנשים עצמם ואיתם אנחנו נדבר, אוקיי? אז בואו נדבר קצת יותר תכלס, בואו נדבר על הבסיס. בבסיס, כל בן אדם שהוא לא טבעוני ומסתכל עלינו, מצפה מאיתנו לדעת, להבין ולתת להם תשובה לכל דבר שהם רוצים לשאול. למעשה, אנחנו מייצגים קהילה שלמה, ובאופן פרדוקסלי, זה לא משנה אם אתם רוצים או לא רוצים להיות מסבירים של בעלי החיים. די נגזר עליכם להיות מסבירים של בעלי החיים, זה לא משנה. ואיפשהו, כאילו, כשאנחנו מדברים על הסברה, יש הסברה מילולית ובלתי מילולית. ואני רוצה להתחיל עם בלתי מילולית, שהיא מאוד מאוד חזקה, אנשים לא מבינים כמה כוח יש בה. ואיך אנחנו עושים את זה? פשוט מאוד, על ידי זה שאנחנו, הדוגמה הפוכה למיתוסים שבנו לנו. אם אתם רוצים להיות קצת יותר פרקטיים, אז אני אתן לכם דוגמאות. סתם דוגמה, אם מישהו אמר לנו שטבעונים זה עם חלש ואנמי, אז פשוט מאוד, תלכו לחדר כושר, תהיו חזקים. הברנש הזה, פטריק, הוא אחד המסבירים הבלתי מילוליים הכי טובים שיש, והוא יודע לדבר מדהים. הוא לקח מיתוס ופשוט שבר אותו. מדהים. ויש לו כוח עצום, תרתי משמע. אם אמרו לנו שאורך הטבעוני זה דבר מגיל, אז מעולה. לכו תביאו גם מהבית, תנו לאנשים בעבודה לאכול, תנו להם ליהנות ואחר כך תביאו להם את הלסת, שתגידו להם שאין שם שום מוצר מן החי. ואם אמרו לכם שטבעונות זה לא דבר בריא, אז תהיו בריאים, חבר'ה, תאכלו נכון. תגיעו עד גיל 100 ותחילו לספר על זה שזה בזכות האורך חיים המדהים שבחרתם לעצמכם. אני יכול להגיד לכם שיש הרבה מיתוסים, אלה האמת היא המיתוסים שאני מנסה לדבוק בהם כמה שיותר, אני אוכל הרבה יותר נכון, יותר, באמת, אני גם מרגיש יותר טוב, זה טוב גם לי אישית, וגם העליתי את כמות האימונים בחדר כושר שלי מפעם פעמיים בשבוע ל3-4 פעמים בשבוע, רק באמת כדי להיות גדול, להיות חזק, כדי להיות האנטיתזה למה שאנשים קבעו לי שאני אמור להיות. ואני יכול להגיד לכם שזה מדהים, המון אנשים אומרים לי שזה לא נראה, שאני לא נראה כמו טבעוני, וכשאומרים לי את זה, יש פה איזה ניצחון. כי אני איפשהו די סילקתי את הדמות האנמית והחלשה שקבעו שאני אמור להיות, ושמתי בן אדם נורמלי. ומה שאני בא להגיד לכם זה שלכל אחד מאיתנו יש את הכוח להיות הסברה מהלכת. כל אחד מכם יכול לבחור את המיתוס שבנו לנו ולהתנגד לו בצורה שלכם. אז זה דבר אחד שאני מאוד מאוד ממליץ עליו, הוא מאוד פשוט. הסברה מילולית? זה לא פשוט. מהסברה הפשוטה שיש שם הרבה משתנים. ועדיין, גם בתוך הסברה מילולית יש חלק של שקט.
אוקיי? והחלק הזה הוא מאוד פונדמנטלי, הוא מאוד יעזור לנו בהמשך ההסברה שלנו, והחלק הזה, החלק הזה, יצירת מחנה משותף. יצירת מחנה משותף סופר קריטי. יש שתי משותפים, חיצוני ופנימי, ואני רוצה להתחיל עם החיצוני, ולצאת עם איזה דיסקליימר קטן, שאני לא בן אדם שטחי, ואני לא בן אדם רדוד, אבל עולם מאוד שטחי ורדוד. והדבר הראשון שיעשו אצלכם זה לשפוט אתכם. והדבר שהכי קל לשפוט לפיו זה המראה החיצוני. ולכן, אני אומר, ולכן, אם זו המוסברת שלכם, עדיף שהמסברים שלה לא יראו ככה. מהסיבה הפשוטה, זה מצחיק, אבל זה נכון, מהסיבה הפשוטה, שהאיבי הזה מייצג את כל הבחירות ההפוכות ממה שהיא עושה. כל מה שהיא עושה בחיים, היא עושה הפוך. וכשהוא ידבר איתה על טבעונות, כנראה היא תחשוב שזה חלק מהאורח חיים שגם ככה לא קשור אליה, והיא תהיה מאוד סגורה לכל האורח חיים הזה. מצד שני, אם המסברים שלה יראו ככה, הסבירות שהיא תקשיב להם תהיה הרבה יותר גבוהה. מהסיבה שהם דומים לה יותר, מהסיבה שמבחינתה הם נורמליים, אוקיי? דרך אגב, בהשערה שלה, רק מבחינת שהם נראים כמו שהם נראים, היא תתחיל לחשוב שהם עובדים עבודה משרדית, שתשעת שש, בטח יש להם 2.4 ילדים, משהו כזה. וכשהם ידברו איתה על טבעונות, היא תהיה הרבה יותר פתוחה רעיונית. מהסיבה הפשוטה הזו. עכשיו, אני לא אומר לכם איך לראות. זה מאוד חשוב. אם יש לכם איזה קרב לקעקועים ולפירסינגים או תספורות משוגעות, זה בסדר. אם יש משהו שחשוב בחיים שלנו, זה להיות מי שאנחנו. אבל מה שאני בא כן להגיד פה, וזה באמת הוכח על ידי כל מחקר אפשרי, זה שככל שתהיו יותר דומים למוסברים שלכם, כנראה ההקשבה תהיה יותר גבוהה. בסדר? עכשיו יש בעיה קטנה. גם בתוך הנורמל, יש כל כך הרבה גוונים של אנשים. יש אנשים צעירים ומבוגרים, ונשים וגברים, ויהודים וערבים, אשכנזים ומזרחים, חרדים וחילונים, והכל מהכל, ונשאלת השאלה, איך אנחנו מגיעים לאנשים האלה? והתשובה היא פשוטה. זה על ידי הערכים שלהם, אוקיי? בואו נגיד עכשיו אני מדבר עם האישה הזו עם העגלה, שואלת אותי, למה נהייתי טבעוני? עכשיו, באינסטינקט שלי, אני אגיד לה, בגלל שאני רוצה להציל בעלי חיים, בגלל שאני רוצה לסיים את כל סבלם של בעלי החיים, וזה נכון. אבל מבחינה טקטית, יהיה יותר נכון להגיד לה, בגלל שאכפת לי מעתיד ילדינו. טקטית זה יותר נכון. למה? כי אם לפני דקה הייתי במצב הזה, שאני שם באיזה פלנטה אחרת, משהו שקשור לבעלי חיים והיא במקום הנוח שלה, נוצר המצב הזה, שבו יש איזה מחנה משותף מסוים. ואומנם היא לא יודעת שום דבר על טבעונות עדיין, אבל היא יודעת שיש לנו איזה רצון משותף. ומהמקום הזה, הסבירות שהיא תקשיב לי תהיה הרבה יותר גבוהה. והקטע היפה זה שאנחנו יכולים לעשות את זה עם כל אחד. אם האישה הזו מגרינפיס תשאל אותי למה אני טבעוני, אני אגיד לה בגלל שאני רוצה לצמצם את דריסת הרגל האקולוגית שלי כמה שאני יכול. אם הבן אדם המבוגר הזה ישאל אותי למה, אני אגיד לו בגלל שאני רוצה לחיות בכבוד, אני רוצה לחיות מאושר גם בגיל 70 ו-80 ו-90. ואם האישה הזו תשאל עם החתולים, אני אגיד לה בגלל שאני מסרב לשנוא בעלי חיים, בגלל שאני אוהב אותם. שימו לב שכל תשובה הייתה שונה מאחרת, אבל כל אחת הייתה ממוקדת במי שנמצא מולי. וזה סופר סופר. אוקיי? מה שאני רוצה להגיד עם כל הסיפור הזה, הדיאגרמה הזו שמסכמת את כל מה שאמרנו עד עכשיו, זה שמאוד חשוב שנדע לשים את עצמנו בנעליים של מי שמולנו, שנמצא את המחנה המשותף, בין אם זה פנימי או חיצוני, שייצור איזה סוג של הבנה, וביום, ברגע שיש את ההבנה הזו, בשנייה הזו, יהיה לנו הרבה יותר קל לחשוף את המידע הזו, לא רק לחשוף, בצורה כזו שגם הקשיבו לנו, אוקיי? ומה שאתם רואים פה, דרך אגב, זה לא דורש טכניקה. זה לא דורש אימון. כל מה שזה, זה גישה. צריך לאמץ את הגישה הזו. היא תעזור לנו המון. עכשיו, גישה זה דבר נהדר, אבל זה לא מספיק, כן? זה רק גישה. נראה שהכלי החשוב ביותר בכל מה שקשור להסברה זה ללא ספק ידע. אוקיי? עכשיו, הכלל האצבע הוא מאוד פשוט. ככל שתדעו יותר, ככה הפוטנציאל שלכם להיות מסברים טובים יותר, עולה. אוקיי? עכשיו, זה לא אומר שאתם חייבים לדעת הכל. זה בסדר. גם אני לא יודע הכל. אבל יש איזה רף מסוים שאם אתם יודעים פחות ממנו, זה יכול לפגוע בהסברה שלכם. זה יכול לפגוע בצורה כזו שיסתכלו עליכם כאילו אתם חובבנים, כאילו אתם בעצמכם לא יודעים למה בחרתם לעצמכם את אורח החיים שלכם. אני מניח שרוב האנשים פה כבר כן יודעים. סך הכל מדובר בכמה שעות של לעבור על דברים בסיסיים, ויש פה כנראה גם אנשים שיודעים המון. אבל גם ידע בפני עצמו זה לא מספיק, אוקיי? צריך לדעת גם איך להשתמש בו. וכאן יש איזה כמה אלמנטים
שהייתי רוצה להמליץ לכם. דבר ראשון, זה מיקוד, אוקיי? ואני יכול להגיד לכם שבשנים הראשונות שלי, כטבעוני, הדרך שהסברתי הייתה לא ממוקדת. יש איזה אינסטינקט כזה שאתם רוצים פשוט להגיד הכל, כל מה שיש לכם על הלב, לפעול, אוקיי? ואז מה שאתם עושים, אתם פשוט מדברים על הכל, אתה מדבר על אתיקה, ואז בריאות, ואז אקולוגי, ואז יהדות, ואז תעשי את הבשר, תעשי את הביצים, עוף, נוצות, אור, נישואים, וכל זה באיזה 10 דקות שיחה, כי זה מה שיש לנו בדרך כלל הקשבה. ומה שיוצא בכל הסיפור הזה, זה סוג של סלט אחד גדול. אנשים באמת לא מבינים מה אנחנו רוצים מהם. חבר'ה, מאוד חשוב להיות ממוקדים. תהיו ממוקדים. אתם רוצים לדבר על בעיות הבריאות כתוצאה מצריכת חלב ומוצריו? מעולה, תדברו על זה. אתם רוצים לדבר על גריסת אפרוחים? מצוין, תדברו על זה, אבל תהיו ממוקדים. עכשיו, אני רוצה לתת לכם איזה heads-up קטן. רוב הפעמים שיוציאו אתכם, שתצאו ממיקוד, זה לא בגללכם, זה בגלל האנשים שמולכם. למה? כי הם לא רוצים לדבר על מה שאתם מדברים. בגלל שאנחנו פשוט דורכים להם על אזורי הנוחות, זה ברור. גם אני הייתי עושה את זה. ואני יכול להגיד לכם שהרבה פעמים כשאני מדבר עם אנשים, סתם דוגמה, על גריסת אפרוחים, אז הדבר הראשון שאנשים אומרים לי זה, בסדר, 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 אין, אבל אני חייב לאכול ביצים. אם אני לא אוכל ביצים, אני מת. ומה שקורה אחר כך זה שאנשים פשוט זורמים איתם, מתחילים לדבר איתם על בריאות. כן, אבל אתה לא יודע, ביצים זה ככה וככה וככה וככה. עכשיו חבר'ה, אני לא אומר שאנחנו לא ננצח גם בחזית הבריאותית, אנחנו ננצח גם שם. אבל מבחינה טקטית, הרבה יותר נכון לגרום לאנשים להביא את עצמם שהם מתמודדים עם המציאות שבה הם לוקחים חלק. ואז כשאנשים עושים לי את זה היום, אני אומר להם, חבר'ה, אין בעיה, אתם רוצים לדבר על ביצים ובריאות, אנחנו נעשה כמה שאתם רוצים, אין שיחות שאתם רוצים, אבל לפני כן, בואו נראה אם יש לנו איזו הסכמה מסוימת. האם אתם מסכימים איתי שלקחת תפרוח בן יומו ולזרוק אותו לתוך בלנדר, אך ורק בגלל שאנחנו, בני אדם, החלטנו שהוא נולד למין הלא נכון ולזן הלא נכון, זה לא בסדר, זה לא מוסרי, זה משהו שאתה לא היית רוצה לקחת חלק בו? ואף אחד לא הסכים עם הדבר הזה, אף אחד לא באמת ירצה לעשות את זה. וברגע שאני קיבלתי את ההסכמה הזו, יהיה לי הרבה יותר קל. אנחנו נוכל לדבר על מחקר כזה ומחקר כזה, ואם זה בריא ואם זה כשר, אבל תמיד אני אוכל להחזיר את הבן אדם למקום הזה שהוא יודע, בעצמו, לא בסטנדרטים שלי, בסטנדרטים שלו, שהוא עושה משהו לא בסדר. וזה רק דוגמה איך זה שאנחנו מנווטים את השיחה כמו שצריך, תעזור לנו לעשות את ההסברה בצורה יעילה יותר, אוקיי? אז זה דבר אחד. אני רוצה לציין עוד משהו שקשור למיקוד, שהוא מאוד חשוב, וזה השימוש באינפורמציה חזקה. מה הכוונה? בוא נניח שאנחנו עכשיו מדברים על האם נועדנו לאכול בשר, אוקיי? סתם לדוגמה. דיון שקורה הרבה. עכשיו, באופן תיאורטי, אני יכול פשוט לשפוך כמויות של אינפורמציה, לדבר עם אנשים על זה שהתחלנו את דרכנו כמלקטים, שהגוף שלנו בכלל התחיל, שהתחלנו לאכול בשר רק בגלל שהגענו למצב הישרדותי שצרח את זה ממנו, מאיתנו, שבכלל כל הגוף שלנו צועק טבעוני, אוקיי? אפשר לראות את זה לפי השיניים שלנו שהן שטוחות ולא קרובות לטורפים, אפשר לראות את זה לפי זה שאנחנו לועסים, שהלסת שלנו זזה מצד לצד ואין שום זן שהוא טורף שעושה את זה, אפשר גם לראות לפי כל הבפנים שלנו, מהאנזימים ברוק, מיצי קיבה ואורך המעי שלנו, הכל תואם אחד לאחד, זה מדהים. וזה נכון, וזה מדעי, וזה נהדר. אבל אני אגיד לכם את האמת, אני לא רואה את הבן אדם שמולי חוזר הביתה ואומר לאשתו, תקשיב, את לא מאמינה? אורך המעי שלנו? כמו של טבעונים, מטורף! זה לא מעניין, חבר'ה, זה לא חודר מתחת לאור, אתם מבינים מה אני אומר? לכן כשאני נמצא סתם דוגמה על דיון כזה, אני חוסך לעצמי את כל הדיון הזה, ושואל אותם שאלה פשוטה. האם אתם מודעים לעובדה שאוכל בשר אמיתי, כזה שאוכל בשר ואמור לאכול בשר, כל יום, כל היום, בוקר, צהריים וערב, זה לא משנה אם זה מבושל או לא מבושל, אם זה אדום, לבן, אם זה עם שומן, בלי שומן, או איזה חלק זה של הגוף, הם יאכלו, ולהם בחיים, אבל בחיים לא יהיה חסימת עורקים, בחיים לא יהיה להם קולסטרול, בחיים לא יהיה להם התקפי לב כתוצאה מהתזונה שלהם. ועוד שאנחנו, בני האדם, אוכלים את האוכל הזה, והגורם מספר אחד למוות שלנו זה מהתקפי לב. וכשאני אומר דבר כזה, משהו בהרבה מקרים יורד האסימון. למה? כי יכול להיות שדוד של אותו מוסבר, זה שאני נמצא מולו, מת מזה התקף לב, זה קורה.
יכול להיות שלא בעצמו יש איזה בעיית כולסטרול, גם זה קורה להרבה מהאוכלוסייה. יכול להיות שיש לו סתם ילדה בת 10 והוא לא רוצה שהיא תגיע לגיל 60 ותמות מאיזה התקף לב כזה או אחר. וזו דוגמה לאיך אנחנו יכולים להשתמש בפיסת אינפורמציה אחת, שהיא הרבה יותר חזקה מכל הסיפור שהיינו רוצים לגולל. אז אני באמת ממליץ לכם למצוא את האינפורמציה הזו, בין אם זה בכל תחום, ולהשתמש בו, אוקיי? גם אם אתם מחזרים, אם זה עובד, תשתמשו בזה, תמיד, מה שעובד. הנקודה הבאה שאני רוצה לגעת בה, זה כוחם של נתונים מול כוחם של סיפורים. תראו, נתונים זה דבר מאוד חשוב. בעזרת נתונים אנחנו יכולים להמחיש לאנשים מה גודל הזוועה שבעלי החיים עוברים. ואחד עם זאת, כוח שלהם מוגבל, אוקיי? יש, כאילו, המוח שלנו איפשהו כמו ספוג. אנחנו יכולים להוסיף עוד מים ועוד מים, אבל באיזשהו שלב הוא כבר לא, הוא לא יקבל עוד אינפורמציה. ולכן עדיף ואפילו מומלץ להשתמש בכלים אחרים. אני חושב שסיפורים הוא אחד הכלים היותר טובים שיש. שתי סיבות. סיבה ראשונה בגלל שזה מאפשר לנו לחבר את האנשים לצד החמלתי והרגיש שבהם, שזה מדהים, זה אחד מעמודי התווך הכי חשובים והכי חזקים שיש בטבעונות. והדבר השני שרוב האנשים לא יודעים את זה, אבל סיפורים נזכרים בצורה הרבה יותר טובה. הניסויים שעשו באמת ראו שבהשוואה לנתונים, אנשים זוכרים לאורך זמן הרבה יותר טוב סיפורים לעומת נתונים. ונשאלת השאלה, איך אנחנו יכולים באמת להכניס את זה לתוך ההסברה שלנו? איך אפשר להשוות ביניהם? אז בואו נגיד שעכשיו אני מדבר על תעשיית הבקר. כל שנה 120 אלף פרות ופרים משמשים את תעשיית הבשר המקומית, בנוסף על 300 אלף עגלים המובאים דרך משלוחים חיים. נתון מזעזע, 420 אלף קורבנות בשנה. מטורף. אבל מצד שני אני יכול להמחיש את זה בצורה אחרת. יכול להמחיש את זה בצורת סיפור, ולהכיר לאנשים את עדן. עדן הוא תינוק שנולד לתוך כלוב קטן אחרי שהופרד מאמא שלו, שגם היא, דרך אגב, קורבן של תעשיית החלב. וכל מה שנתנו לעדן, המסכן הזה, זה שלושה דברים ושלושה דברים בלבד. נתנו לו מספר על האוזן, תאריך ייצור, תאריך תפוגה. וב-29, לפני כמה חודשים, תאריך התפוגה שלו הגיע. לקחו אותו לשחיטה, וגם ברגעים האחרונים שלו, כל מה שהוא חשב עליו, זה הרצון שלו להיות עם אמא שלו. ככה החיים שלו נראו, בתוך הכלוב הקטן הזה, וכל מה שהוא רוצה לדעת זה למה. למה אנחנו עושים לו את זה? מה הוא עשה לנו שמגיע לו גורל שכזה? ואיזה מין תשובה הגיונית אנחנו יכולים לתת לו? עכשיו, מה שנתתי לכם עכשיו, סיפור של דקה, אוקיי? לא דיברתי על 420 אלף קורבנות, דיברתי רק על קורבן אחד. אבל שימו לב שעשיתי משהו אחר, נתתי לו פנים, אוקיי? הענשתי אותו, לא עם עין, זה עשינו מספיק. הענשתי אותו עם א', נתתי לו שם, נתתי לו, התייחסתי אליו כעל תינוק, דיברתי על הקשר בינו לבין אמא שלו. כל הדברים האלה, שימו לב, מחברים בין השומע לבין הקורבן. פתאום הם מבינים שמדובר במישהו ולא במשהו. מדברים, פתאום הם מבינים שיש להם לא רק אמפתיה, אלא סימפתיה כלפי הקורבן. וזה הקטע, זה הטריק, להגיע לאנשים במקום הרגשי שלהם. ואומנם יש 420 אלף שעברו ככה, אבל יש אחד שנכנס ללב. ואני לא אומר לכם, תעשו רק זה או רק זה. זה שתי כלים נהדרים, גם נתונים חשובים וגם סיפורים, אבל תנסו להכניס את הסיפורים, זה כלי מדהים להסברה. ואפרופו סיפורים, אני רוצה לדבר איתכם על הנקודה הבאה ולהשתמש בסיפור בחוט המלחמות שלכם, אוקיי? Choose your battles, טוב באנגלית. הסיפור שלי שאני הבנתי כמה הדבר הזה חשוב, היה לפני איזה שנתיים וחצי, כשרק התחלתי להתנדב ולעשות דברים טבעוניים, זה היה באתגר קובייה. אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, אתגר קובייה זה פרויקט של ויגן פרנדלי, שם למעשה הכרתי את העמותה. כשהם התחילו עם הפרויקט הזה שהוא למעשה להביא אוהל, עם סימן שאלה גדול, להם תחזיקו 3 דקות בפנים. אנשים מתים מסקרנות, מתים, ושמים את זה במקום הומה אדם, ופתאום יש תור מאוד ארוך, כולם רוצים להיכנס פנימה, אף אחד לא יודע מה קורה בפנים. מה שכן קורה בפנים זה המציאות, אנשים רואים מה קורה, איך הגיע האוכל שלהם לצלחת, וכשהם יוצאים מהאוהל, אז הם מקבלים הסברה, אוקיי? ואני הייתי מהמסבירים. ואני זוכר שהייתי מלא אנרגיות, רק רציתי להתפוצץ ולעשות דברים טובים ולגרום לאנשים לעשות בחירות נכונות. והקמנו את האוהל, תוך שנייה היה תור מפה עד הודעה חדשה, ולקחתי לחסותי את האדם הראשון שיצא משם. וזה לא קורה הרבה, אבל השיחה הזו ארכה 45 דקות. ואני יכול להגיד לכם שבסוף השיחה הזו, פשוט חיפשתי את הספסל הכי קרוב שיש,
פשוט התמוטטתי שם. הייתי גמור, עייף, מותש. כל האנרגיות שהיו לי, היו מפה, ירדו לפה. ויותר מזה, הייתי עצבני. רתחתי מצד. באמת. בואו אני אגיד לכם מה קרה בתוך ה-45 דקות האלה. הבן אדם שמולי היה מוכן להצדיק כל דבר בשביל ההרגלים שלו. במהלך השיחה הוא דיבר איתי על זה שהוא מבין מאיפה הגיע עבדות, מזה שיש איזה סוג של משהו אבולוציוני בזה שיש ניצול נשים וניצול ילדים, וגם העניין הזה של השואה היה צריך לקרות כי זה חלק מהאבולוציה שלנו. מה? והוא התיש אותי, אבל אני אגיד לכם את האמת, העצבים שהיו לי, והיו לי הרבה עצבים, לא היו מופנים כלפיו. זה היה עליי. ואני אגיד לכם למה, כי כמעט התחלה הבנתי שהבן אדם הוא אגוז קשה ושיהיה קשה לדבר איתו, ועדיין אני כאילו נכנסתי, ניסיתי למצוא את הסדק הקטן הזה בלב שלו כדי שאני יכול להיכנס ולפרוץ ושיבין ושפתאום נתחבק וילדי פרחים וכאלה. זה לא קרה, חבר'ה. וידעתי שזה לא יקרה, כאילו ידעתי, אבל עדיין נלחמתי, זה, כאילו אני אצליח. והשלב שהבנתי כמה זה היה טעות, זה כשראיתי איך אנשים יוצאים מהאוהל. המומים, לא הבינו מה הם ראו ולא היה מי שיקבל אותם. לא היה מי שידבר איתם בגלל שאני הייתי עסוק עם הדושבג הזה, אוקיי? ומה שהבנתי באותו ערב זה שתמיד יהיו אנשים שקשים, ואני לא אומר שאי אפשר לעשות את זה, שאי אפשר לדבר איתם, גם איתם אפשר לעשות שינוי, אבל יש לנו עולם שכל כך גדול ועם כל כך הרבה אנשים שהם לא טבעונים, והרבה מהם יש להם ראש פתוח ואפשר לדבר איתם, אז לכו אליהם קודם, אוקיי? זה יהיה גם טוב בשבילכם מבחינת האנרגיות וגם הרבה יותר אפקטיבי מבחינת בעלי החיים, אוקיי? אז זה באמת משהו שלקחתי לעצמי מאותו יום, ואני באמת ממליץ לכם לראות עם מי אתם מדברים, האם זה נכון או שתמשיכו לבן אדם הבא, גם זה לא בושה, אוקיי? הדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו לפני שאני מגיע לסיכום זה מתן פתרון. וישרתי את זה לסוף, אבל זה כל כך חשוב, ויש לנו פה, זה אחת הבעיות הכי גדולות שלנו. אנחנו משקיעים המון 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 בתיאור הבעיה, ומעט מאוד בכל מה שקשור לאיך לפתור את זה. ועבור המוסברים שלנו, זה לא מספיק. הם צריכים פתרון, לא סתם פתרון, בר ביצוע. וזה שאנחנו אומרים, כן, תרשמו לי את גל 22, זה לא באמת פתרון. פתרון זה לבוא ולהשקיע, להגיד להם, מה יש לכם? איזה שפע טבעוני מדהים יש לנו, אוקיי? שזה אוכל זול, שזה קל להכנה. תדברו איתם על מה אתם אוהבים להכין לעצמכם, איזה אוכל אתם אוהבים לאכול. ספרו להם מה קורה בסופר, עם איך חברות פשוט מוציאות על ימין ועל שמאל, עוד מוצר ועוד מוצר ועוד מוצר ועוד מוצר. שהמסעדות, שמפה עד הודעה חדשה, יש להם עוד מנות ועוד מנות, ועוד מסעדה נהייתה טבעונית, ועוד אחת ועוד אחת. דברו איתם על זה שאפילו העניין הזה של הטעם הוא כבר לא רלוונטי, כי כל אוכל שהם אוהבים לאכול קיים גם בגרסה טבעונית. דברו איתם על הבלוגים, דברו איתם על האתרים. אתר ויגן פרנדלי, אנשים לא מודעים, זה כאילו אנציקלופדיה אחת גדולה. ורק אחרי שאמרתם את כל זה, אז דברו איתם על אתגר 22. ואל תגידו רק אתגר 22, תסבירו מה זה, תגידו להם על מה מדובר, שזה פרויקט מדהים שלוקח אנשים בדיוק כמוהם, שלא יודעים ולא בטוחים, רק רוצים לתת לזה צ'אנס, ושיש מדריכים שיעזרו להם בכל דבר שהם צריכים, ושזה בחינם, אין להם מה להפסיד. חייבים להבין שככל שניתן יותר אפשרויות, ככל שניתן יותר אופציות, ככה הבקשה שלנו תהיה יותר הגיונית. והכלל האצבע הוא מאוד פשוט. ככל שניתן, נבקש מאנשים לעשות משהו שהם יכולים לעמוד בו, ככה יעלו הסיכויים שיתבצע שינוי התנהגותי. ואני יכול להגיד לכם שכל פעם שאני מצליח לשכנע מישהו לנסות טבעונות, הדבר הראשון שאני מבקש מאותם אנשים, זה שפעם בשבוע, באיזושהי ארוחה שהם בוחרים, שיוכלו מה שהם רוצים. בשר, חלב, ביצים, דגים, מה שבא להם, שיוכלו. ומן הסתם, זה לא בגלל שאני רוצה שהם יצרכו מוצרים מן החי, אני עושה את זה בגלל שאני יודע שאם אני אגיד להם את זה, זה יגרום לבקשה המקורית והחשובה באמת שלי, לנסות טבעונות, היא תראה הרבה יותר הגיונית עבורם. ואני יכול להגיד לכם שאחרי 3 או 4 שבועות, אנשים באים אליי עם שתי פידבקים. דבר ראשון שהם הצליחו, והם טבעונים והם מבסוטים. והדבר השני, זה שזה שנתתי להם את הבגידה הזו, את הווייבר הזה, לעשות את זה פעם בשבוע ולאכול מה שהם רוצים, עזר להם מאוד. הם נכנסו לאורח חיים הזה בצורה הרבה יותר רגועה והרבה יותר שקועה, כי הם ידעו שפעם בשבוע הם יוכלו לבגוד, הם יוכלו לעשות את הדבר הזה. וזה רק דוגמה איך זה שאנחנו טיפה מורידים את הבקשה שלנו, מאפשר לנו לקבל הרבה יותר ממה שאנחנו רוצים. אוקיי? יש פה איזה סוג של משא ומתן בכל הסיפור הזה, ככה או ככה.
אני רוצה עוד מעט לסיים את ההרצאה, ונראה שזה אחד הדברים הכי חשובים שיש, אוקיי? לא לאבד תקווה. תראו, המאבק שלנו הוא לא קל. יש פה, בקלות יכול לקחת אתכם למקומות שחורים, למקומות עצובים, למקומות אפילו דיכאוניים. ואני לא אשקר לכם, גם לי לפעמים יש רגעים לא קלים. גם לי יש ספקות לפעמים. לפעמים אני אומר לעצמי, איך אנחנו אמורים לתבען עולם שבוחר בדונלד טראמפ להיות נשיא ארצות הברית? באמת, זה קשה. אני חייב להגיד לכם, הבחירות האלה גמרו אותי. אבל לצד הרגעים הקשים האלה, יש גם רגעים מחסקים, יש רגעים שמרוממים. אני יכול להגיד לכם שזה רגע אחד כזה. כשאני מסתכל על כל הקהל פה ועל כל האנשים פה, אני רואה סוג של צבא. ולא צבא רגיל שמשתמש בחרבות וחניתות, אלא צבא שהנשק שלו זה שלום ופגיעה. וככל שנזכיר לעצמנו שבבסיס של אנשים, הם לא אנשים רעים, אין להם את הרצון לפגוע, ושהם נולדו אנשים טובים, אז תמיד יהיה לנו את הגרגיר הזה של התקווה שאפשר לנו להמשיך ולהמשיך ולהמשיך ולהיות קו ההגנה עבור בעלי החיים. ובנימה האופטימית הזו אני רוצה להגיד לכם תודה. אני חושב שיש לנו כוח עצום, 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 ותזכרו את זה. מי שרוצה לבוא, יש את ההרצאה המלאה בסדנת אפקטיב, שהיא כל חודש, יש שם עוד הרבה תכנים נוספים שקשורים להסברה, אתם יותר ממוזמנים. אנחנו רוצים להיות קהילה חזקה ומאוחדת. וזה שאתם באים לפה, זה עושה אתכם אנשים מדהימים, ותמשיכו בעבודה החשובה שלכם. המון אהבה, תודה.